Mesdames, Messieurs, chers amis, ce soir, nous allons vous solliciter et tous les dons récoltés seront intégralement consacrés à soutenir et à renforcer l'antenne israélienne de Sauveteurs sans frontières, Hatzalah Lelo Gvulot. L'année dernière, les fonds récoltés nous ont permis d'acquérir 13 nouveaux kits, de remplacer le matériel utilisé, d'entretenir nos véhicules et de nous équiper d'une nouvelle flotte de 6 mobulances. Ces kits et ces mobulances ont été utilisés pour 3215 interventions, dont 924 accidents domestiques, 1280 accidents de la route et 998 interventions sécuritaires. Mais dans certains cas, nous avons aussi constaté les limites de nos mobulances, particulièrement en termes de sécurité. Des jets de pierre, la pluie ou la canicule nous ont empêchés d'intervenir efficacement. C'est pourquoi nous voudrions cette année nous équiper de Bimbulances, ces petites voitures électriques qui se faufilent partout et qui offrent un espace de sécurité pour nos secouristes. Mais avant, regardez et écoutez ces quelques histoires, qui sans votre soutien, auraient connu des fins plus tragiques. La naissance d'un kit de secours se déroule lors d'une belle soirée, où se sont réunies des personnes bien intentionnées qui vont contribuer financièrement à rendre possible toutes les autres histoires. Une fois achetés, les kits sont distribués à des secouristes ravis de ce don, même s'ils espèrent secrètement n'avoir à s'en servir que le moins possible. Et puis il y a la suite, les histoires. Celle de Shulamit, qui par un matin pluvieux a dû accoucher d'un beau bébé, mais dans sa voiture. אני אביאל ממליה, עובד מועצה אזורית שומרון ומתנדב בארגון SSF. הייתי במהלך יום עבודה, קיבלתי הודעה על קריאה רפואית שנמצאת קרוב אליי. תוך 3-4 דקות הגעתי למקום וראיתי אישה שקורעת ללדת. ועשיתי את מה שהיה צריך לעשות מבחינה רפואית. הבן שלנו החליט שהוא רוצה לצאת החוצה. היה לנו תינוק בידיים. ברוך השם. L'histoire de ce petit garçon, Shai, qui échappant à la surveillance de sa maman Imbal, était tombé dans une piscine. אני אלירן, מנכ"ל היישוב צופים, מתנדב ב-SSF. הייתי באמצע העבודה, קיבלתי הקפצה על ילד שטבע, תוך פחות מ2 דקות הייתי במקום, הצלחתי לבצע את פעולות החייאה שהובילו להצלתו של הילד. המתנה חזרה אלינו. צבי, אתה איתי? צבי, אתה איתי? Crise cardiaque encore. הלו, אמבולנס! בכניסה למושב! בכניסה למושב! Tzvi subit une grave attaque dans sa voiture près d'un moshav. שמי וולי, אני עובד בהפקת אירועים ומתנדב ב-SSF. כשקיבלתי את הקריאה על ההחייאה בנווה דניאל, הגעתי תוך 2 דקות מכיוון שהייתי בקרבת מקום. כשהגעתי לאירוע, שלפתי את הדפיברילטור ואת התיק ההחייאה שנמצא אצלי באוטו באופן קבוע, ובעצם הם הדברים הראשונים שעוזרים לנו בהצלת החיים. The next time I woke up in Hadassah Hospital, and Baruch Hashem, now I'm here to tell the story. Thank you to everyone for saving my life. Et puis, il y a l'histoire d'Aviv et de son sauveur Itzik. אני מתנדב ב-SSF, תוך כדי מהלך עבודה אני מקבל קריאה במירס על פיגוע קשה בירושלים בשכונת ארמון הנציב. תוך כ2 דקות הגעתי למקום האירוע. כשהגענו למקום היו מראות קשים, עשרות פצועים היו פזורים בכל האזור. חלקם מתחת משאית, חלקם פזורים מבחוץ. בעזרת הערכה שלי, של משפחת טולדנו, הצלחנו לטפל בפצועים קשה מאוד. הייתה שם פצועה קשה במקום. אני ועוד 2 חברים נלחמנו על חייה. Cette jeune fille, c'est Aviv. Et ce qu'il ne dit pas par pudeur pour ses amis secouristes qui pensaient son cas désespéré, c'est qu'il va s'acharner, au-delà de ses forces, pour la sauver. Cette jeune fille dont Itzik vient de vous parler s'appelle Aviv Bar. Elle était grièvement blessée. Itzik et d'autres secouristes lui ont sauvé la vie. Et je suis venu aujourd'hui à l'hôpital pour la rencontrer et vous faire découvrir cette merveilleuse personne.
רבה לשמוע. מה שלומך, אביב? אני בסדר. עוד רגע שנה אחרי הפציעה. אם אתה זוכר, נפצעתי בארמון הנציב בירושלים. נפצעתי אנוש. אני זוכרת 5 ימים ככה אחרי הפיגוע עצמו מתעוררת בבית חולים. לצערי איבדתי שם 4 מהחברים שלי לקורס. הייתה לי תקופה מאוד מאוד ארוכה בבית חולים, בשיקום, ללמוד ללכת מחדש, כיסא גלגלים. תקופה ככה לא פשוטה, אבל חזרתי לתפקוד וחיה, נושמת, הולכת. יש לך משהו להגיד לאנשים האלה? פשוט להגיד תודה, שהם נלחמו ובכל זאת, כאילו, למרות שלא היה סיכוי, עבדו קשה והצילו את החיים שלי. אז תודה להם, ובאמת לכל מי שאפשר להם לעשות את זה. ואתה יודע, אפילו אם תוכל ככה לרשום לי את זה בצרפתית, זה בצרפתים, נכון? שאני יכולה ככה להגיד להם, אני יותר מאשמח. Merci aux secouristes qui m'ont sauvé la vie et aux donateurs qui ont donné les kits.